טוב, אז מה קורה? מה נשמע? מה שלכם? מי איתנו? וואי, אחרי התוכנית הראשונה, אני וואי, לא עף עכשיו. מה זה אף? טוב, תנחת. נחת. קדימה. טוב, אז מי רוצה להציג את האורחת? אני. טוב, יאללה. יאללה, קדימה, לכן. קבלו במחיאות כפיים את... ג'וליה שחר! איזה התרגשות, ג'וליה. איזה כיף שאת פה. זה תמיד מרגש אותי להיות בפודקאסטים. באמת? כן, זה כיף. לא יכולה להגיד שזה הפודקאסט הראשון שלך, ג'וליה? זה הפודקאסט הראשון שלי, אני ממש, התכוונתי שאני מאוד, חלמתי להיות בפודקאסטים, וזה הפודקאסט הראשון. מיוחד נורא איתנו. מרגשת עכשיו. גדול. אז ברוכה הבאה על פודקאסט הריקודים שלנו. יס, פודקאסט ריקודים זה כאילו גאוני. נכון? זה גאוני. האמת זה הרעל של עידן. האמת שזה גאונות. אני לחצתי עליו. האמת היא, אני יכול להגיד לכם שבגלל שאין משהו שהוא כל כך טוב בארץ שבריקוד, זאת אומרת, לא כמו ברודווי דנס סנטר שבארצות הברית, שהריקוד הוא ממש משמעותי, בארץ הוא לא משמעותי, וחייבים, לדעתי, לעשות את זה מקצוע. מקצוע לכל דבר. מי כמוך יודעת שאת הופכת את זה למקצוע, והראשונה בארץ, לדעתי, שגם מכניסה את העולם הריקוד, בעולם הריקוד הלטיני, בעולם מכניסה לארץ, זה משהו שהוא מאוד משמעותי, ומאוד כיף לשתף פעולה ביחד. טוב, עידן, נשמה, זה לא מונולוג. בסדר. אבל רגע, בוא נגיד שג'וליה, אנחנו מכירים אותה בעצם מהסלסה. נכון. אנחנו לא מכירים. סליחה, אמרנו שלא מדברים על המילה סלסה. נכון, צודקת. רגע, למה? בדיוק, בוא נסביר לה. כי אנחנו רוצים לדבר על העולם הלטיני. ולא על הסלסה. ולא על הסלסה. למה? כי יש גם, נגיד, בצ'אטה. יש טנגו. יש... בולרו. לא יודעת, יש גם ריקודים סלונים. זה לא, נראה לי שסלסה זה דווקא, הבנתי. זה כמו המרשה. איזה קטע, אני דווקא חושבת הפוך, אבל בסדר. לא, תראו לי אישה לא, ברור, אני כמובן זורמת איתכם, אני פשוט חושבת שדווקא יש סגנונות שהם כמו, אני רוצה להגיד את המקביל של זה, שיש היפ-הופ, זה משהו מאוד מאוד כללי. ויש בפנים מלא עולמות וזה, אבל בסדר, זה משהו שהוא מייצג. נכון. זה מייצג, זה מילה מייצגת. אני אגיד רגע, אסור להגיד. זה הסגנון הראשון שנכנס לארץ. בדיוק, זה סגנון כללי, זה סגנון זורם, זה סגנון כיפי, גם כשמגיעים לצורך העניין לשיעורים, אם יש מישהו שהוא כאילו מתקשה, למצוא את ימין ושמאל, אז עושים סלסה. לא עשיתם. הייתה סוף טוב. יפה מאוד, יפה. בחנה אותנו יפה, אני אהבתי את זה. רגע, מאיזה שנה את רוקדת סלסה? וואו, אני התחלתי לרקוד סלסה בצפון, בקריות. חברה שלי, שעבדה איתי בכלל בלהקת אירועים כזה, רקדניות באירועים, זהבית. היא אמרה לי, מה את אומרת, תבוא איתי רגע לאיזה סדנה? מה זה היה דורי ודביר? העבירו סדנה, דורי ודביר העבירו סדנה בקריית ביאליק, באיזה מתנס עם רצפה דלמטית כזה, משהו מכוער, אור פלורסנט, זה היה ספק גניקולוג, ספק רופא שיניים, כמה אנשים מוזרים, מבוגרים, אני רוצה להגיד זקנים, בימים. משהו כזה, ואני הגעתי ילדה בת 18, אולי קצת פחות, אולי 17, מגיעה לקריית ביאליק, עוד לא מכירה בכלל את העולם הזה, עוד לא, אין לי מושג על מה מדובר, אני רקדנית היפ-הופ, יו, עומדת על הראש, מסתובבת על הראש, עושה, אני רוקדת קצת סמבה כבר, אני רוקדת, כי אני מופיעה באירועים, אז אני יודעת לחרטט את כל הסגנונות. סגנון, ברור, בוודאי. פסטה דובלה, טינטיגדין, ביטחון. מבלבלת את המוח, ואז אני פתאום מגיעה לסדנה, ואני אומרת, מגניב, ואיזה יופי. ואז אבית אמרה לי, תקשיבי, הם אלופים, הם מייצגים אותנו בכל העולם, ועשתה לי כזה בילדאפ, אני מגיעה, ואני אומרת, גם אני רוצה. מה זה מייצגים ישראל בחו"ל? לא הבנתי, אני רוצה, ואז הלכתי לדיימונד, ושם התחלתי לרקוד, עדיין קוראים לזה דיימונד? כן. ואז הגעתי לדיימונד, וג'ורדן, שלימים הוא גם עובד שם, נראה לי, הוא מנהל את זה. אני לא מכיר. כן, עד היום. אז כן, אז זהו, אז הוא היה מדריך שם, ואז... אבל אני חייבת להגיד על ג'ורדן היום שהוא רוקד בצ'אטה. ג'ורדן, אם אתה שומע אותנו, יאללה. תחזור למקורות בבקשה. יאללה. לך לפשטן. בדיוק. אני גם אחר כך אגיד מילה בצ'אטה ומה אני חושבת על זה. אז תגידי עכשיו, תגידי. אני תכף. אני אדלק ואז. וזהו, ואז ג'ורדן אמר לי, תקשיב, את ממש טובה, אני... ככה, out of the blue, אני רק הכרתי את כל החבר'ה של הסלסה, ואיגל ואהרון, וכל החבר'ה הצפונים, ואז ג'ורדן אמר לי, תקשיבי, את ממש מוכשרת. את, לדעתי, שנה מהיום מייצגת אותנו בחול.
וואו. ככה. בפעם הראשונה שהגעתי לסלסה. איזה משפט חשוב שמישהו אומר לך. אמרתי לו, ואני כזה, די, נו, תפסיק, תמשיך, וזה, ורקדתי איתו, וניסיתי בכלל להבין איך רוקדים סלסה, כי זה קשוח. אתם לא טובים בזה. על הפנים. אתם לא מרוכזים. וזהו, ואז בעצם משהו כמו שנה מאותו יום, ובאמת ג'ורדן הוא זה שגילה אותי, אמיתי, אני עד היום כשאני רואה אותו, יואו, איזה כיף. ובאמת שנה מאותו יום אני כבר רקדתי עם תמיר, והתחלנו להופיע בכל העולם, וקונגרסים, ופסטיבלים. אבל בכללי, התחלת לרקוד בגיל מאוד מאוד צעיר. מאוד צעיר. ואיזה היפ-הופ התחלת? התחלתי בכל הסגנונות, בית ספר לריקוד כזה הכי סטנדרטי, שזה בלט וג'אז מודרני, היפ-הופ, כל הסגנונות. מה שנתן לי דווקא ונבחרת ישראל, והצגתי את ישראל בהיפ-הופ בתור נערה, אבל באיזשהו שלב מאוחר יותר, פשוט התחלתי להופיע באירועים, ואז הייתי חייבת קצת להיות נשית יותר, וטיפה להתיישר, וטיפה להיות ליידי וזה, ולהפסיק עם היו-יו טומבוי. וככה לאט לאט התיישרתי, מה שנקרא, התדקפתי, והתחלתי להיות נשית. אגב, אנשים חושבים שאני ממש ממש נשית, אני מדובר בנהג מסעית. אנשים בטוחים שאני נשית, אולי בגלל שאיך שאני מצטלמת. אני חושבת שזה גם מאוד הרוקדים, הוא כאילו שמאלית מאוד נשית. כל הסגנון הזה של הסלוית. מזל שאת פה, ג'וליה. זהו, אז בעצם אני נהג מסעית טומבוי, ובעצם משם התחלתי לרקוד סלסה, והתחלתי ללכת למועדונית, ולאט לאט זה התפתח. ובעצם משם הכרנו, זאת אומרת, ראינו את ג'וליה במועדונים, וככה בעצם אנחנו מכירים. נכון. אני לא זוכרת את הרגע הספציפי, אני מודעה מאז החיסון של הקורונה, אני לא זוכרת חנום. אני לא יודעת, אני זוכרת מתי. כן? כן, פעם ראשונה שראיתי אותך, אם אני לא טועה, זה היה בכלל בקונגרס. היא רצתה שיעור פרטי. אולי ג'וליה רצתה, לא, סתם, אולי הייתי רצתה שיעור פרטי. פרופורציות עדיקה. התכוונתי, סגל, הרמתי לך אני מודה לך מאוד. אבל פעם ראשונה שנחשפתי לג'וליה היה על הבמה, בקונגרס, הופעתי עם תמיר, בשיר של מרק אנטוני. יש לציין שמרק אנטוני שיתף את הריל של ג'וליה. באמת? זה היה מאוד מרגש. אני מתעוררת, אני פותחת את האינסטגרם, ואני רואה שקוראים לזה פריוריטיז, שמישהו עם וי כחול עושה לך משהו, אז הוא קופץ הכי למעלה. וואו, הוא מופיע בפריוריטיז. ואז אני רואה מרק אנטוני, עכשיו אני אומרת, מה אכפת לי, זה יכול להיות גם איראני, שקרא לאתם מרק אנטוני, כן, זה כאילו, זה יכול להיות כל בן אדם שעכשיו סתם מטריל. אבל זה באמת היה הוא. אני נכנסת לחשבון, יש לי צמרמורות, ואז אני קולטת שפאקינג מרק אנטוני. אומייגאד. אני גם התרגשתי. 8 בבוקר, אני הייתי בדרך למשהו מוקדם, אני דופקת ליוגב מרפק, מה מיקום, אתה לא מבין. לא, בהתחלה ראיתי שהוא עשה לי לייק, לא ראיתי את השידור. זה מדהים. אומרת לו, מרק אנטוני עשה לי לייק, אתה קולט שמרק אנטוני יושב באיזה וילה, איפשהו עכשיו במליבו, וגולל, ג'וליה שחר, לייק. והוא אומר לי, יואו, זה מטורף. הוא הבין את ההתרגשות? ברור. את הגודל? כאילו, הוא לא מכיר את מרק אנטוני כמוני, כי הוא צעיר הרבה יותר, אבל פתאום, אני אומרת, ואז אני קמה לצחצח שיניים וזה, ואז אני קולטת שהוא גם שיתף. פה, זהו, די. פה נגזרו החיים, אני הוספתי קורות קאב. חבר'ה, שיתוף עם מרק אנטוני זה אימא לבאבלה. אז זה כמה בית בקונגרס, איזה קטע. אני הפעם הראשונה שאני זוכר, כאילו ראיתי אותך בקונגרס. שגיליתם אותי. ראיתי אותך בפעם הראשונה בקונגרס, מופיע עם תמיר, כן. ואז אמרתי לעצמי, היא מוכרת לי. ואז נזכרתי מאיפה. מיומנה. שקטק, סליחה. היית הכי בולטת, רק שתדעי. איזה קט. כאילו, עזבי את הטלטלים, הבנות עם הטלטלים, אנחנו זוכרים, אבל את הבאת אותה בשואו. איזה קט. הנוכחות. באמת שהיא בולטת, ניתנה לי הזדמנות פשוט לתופף. אני גם מאוד מאוד אוהבת באופן כללי כל מה שקשור למקצבים, לכל מקצב באשר הוא, זה לא משנה איזה. אז כן, אז גם שקטק, ואז התחלתי להופיע בסס, כן, ואז מהר מאוד עמדתי על במות כבר, וזה ממש היה על במות בארץ, ואז הופ, ישר לקונגרסים בחול. זה ככה זה בעצם התחיל עם תמיר. זאת אומרת, אבל מגיל מאוד מאוד צעיר על במות. מגיל מאוד צעיר על במות, תחרויות, בעצם העולם הריקוד המקצועי, כן. ג'וליה, עוד הרבה דברים, אני חייבת להגיד, אני שיחקתי כדורגל, שיחקתי טניס, שחיתי. בחליפ, סיירתי, שרתי, ניסיתי לראות. וממש, ופשוט בריקוד הבנתי שזה הכי כיף לי, הכי נעים לי בגוף, תכלס גם זה היה הכי הרבה פחות עבודה לעומת שאר. ג'וליה, יש לי שאלה. תקשיב, אני חושבת, הופענו, אין מקום בארץ, אפרופו לידך, גינקולוגיה, וטרינריה, רופא שיניים. אוי ואבוי. אני חושבת שאין מקום
תודות לליאור פטל, עם הלטינו דל מונדו, איזה מקומות הזויים הופענו. סור באיזה סופר, הנקניקיות, טן. ואתה מתלבש. לטינו דל מונדו. אתה לא מתלבש אפילו בשירותים, אתה מתלבש כאילו גבת. אתה מתלבש גרון, ואתה מתלבש, והג'וקים איתך מסתכלים. פה זה המקום הכי הזוי שהופעת בו. חוץ מהסופר שיש יגאל למחסן. שהופעתי, וואו. זו שאלה טובה. נכון. הפעם לא שאלו אותי את זה. וואו. כי זה... תרימו לי בבקשה. בחיי, אף פעם לא שאלו אותי את זה. טוב, זה רק רקדנים יכולים גם לשאול את השאלות האלה. זה מעניין. נכון. אני לא... יש לי מיליון הופעות עכשיו בראש, אני מנסה להוציא את זה מהארכיון. תראי, הופעתי בהרבה מאוד אירועים. בהרבה מאוד בת מצוות, בר מצוות, חתונות. לא, אבל תני משהו הזוי כזה, שאת זוכרת שהוא היה, שאמרת לעצמך, וואו. הופעתי באיטליה, הופעתי ברומא, עם איזושהי חברת הפקות מאוד מאוד גדולה. קראו להם אלכסנדרה ז'ורן, זה משהו ממש, כאילו, זה הטופ אוף דה טופ של ההפקות בעולם. וזה רק העשירים, זה איזשהו אוליגרך יהודי, שעשה חתונה בת 3 ימים, וכל יום היה קיצר, יום אחד, הוא סגר את כל המקום איפה שצילמו את... טרויה, ואיפה שצילמו את... כן, הוא סגר את כל הסט. אומייגד. ואני עמדתי, בקש לך להתרכז, על מזרקה שבנו במיוחד עבורי. אומייגד. מזרקה, זה קרה. ארטקור מזרקה. היית בתוך המים? בתוך המזרקה יש ענבים, ואני, בגלל שהקונספט היה ימי הביניים, אני פיזית, עם הכפות הרגליים שלי, דרכתי על ענבים, המיץ, אובייסלי הרגליים שלי בשטופות, המיץ שיצא, כי פעם ככה היו עושים יין, אנשים שתו מזה יין. מהרגליים של ג'וליה שחר. היא הפילה אותי יותר גרועה מאיתנו. בדיוק, חד משמעית. זה הכי הזוי שהיה. בנצח, אין מה לעשות. עם כל הרמי, יגאל למחסן, יגאל למעילי. כאלה, אני פשוט הדחקתי. אני מאלופה בלהדחיק, אז את הרמי והריח של הנקניקיות וקטשופ וכרוב חמוץ, הדחקתי. גם דברים האלה לעולם הריקוד, כאילו, בכללי. מתי את חושבת שכדאי להתחיל לרקוד? מתי התחלת לרקוד, בוא נגיד זה ככה, ואמרת בגיל מאוד מאוד צעיר. אני התחלתי בגיל מאוד מאוד צעיר, אבל ברור שיש לזה חשיבות לטכניקה ולכל שאר הסגנונות ולמודרני וקלאסי וזה, אבל אני רוצה להגיד שזה לא מאוחר בשום גיל. כאילו, אני מכירה רקדנים מאוד מאוד טובים, שוב, הם היו צריכים לעבוד הרבה יותר קשה, וזה דורש הרבה יותר הקרבה בגיל מאוחר, כי אתה רוצה לתפוס פור בגיל צעיר, אבל זה לא מאוחר בשום גיל, אני התחלתי בגיל מאוד מאוד צעיר, נתתי 6 או 7, אבל שוב, שם צברתי את הבסיס. מתי החלטתי שזה מקצועי, זה כבר איזה כיתה זין כזה. אנחנו מדברים על העולם הלטיני, זאת אומרת, ריקודים לטינים, מתי התחלת? ריקודים לטינים התחלתי בגיל 18 או 19. זאת אומרת, ישר בסלסה. כן, יש לי שאלה, אם אפשר. Yes. מה הרגשת בגוף בפעם הראשונה שנכנסת למועדון, לדיימונד, או כאילו שהרגשת את המוזיקה, את הסלסה, כאילו ברמה כזו עוצמתית? האמת זה היה לי נורא מוזר, כי אני רקדנית סולו, ופתאום מישהו צריך להגיד לי מה לעשות. וואי, זה נורא. שזה יותר קשה. בנים, אל תעלבו, זה נורא. תעשה לי טובה. גם אני הרקדתי בהיפ-הופ, ואני, גם באנו קשות בידיים, כאילו, טק וטק וטק, ופתאום כאילו, וואי, לקח לי כמה חודשים. וגם אתה אומר, רגע, לא אומרים מראש מה עושים, לא מחליטים על כל הדבר הזה מראש, וזה קורה פלואו על הרחבה, והיה לי מאוד מאוד קשה. קודם כל, זה היה לי מוזר לרקוד פיזית עם בנים שאני לא מכירה. זה משהו מוזר. זה מאוד קשה דרך אגב היום לקהל, של בן אדם שמגיע לראשון... חד משמעית. אני חושבת שזה תלוי בתרבות. כן, זה גם תלוי בתרבות, אבל גם יוגב פעם אחת לקחתי אותו לסלסה, לקחתי אותו להוואנה, היינו יחד. יכול להיות, אני אפילו זוכרת, זו הייתה חוויה גם כן זה היה תוך שלב זוי, או שזה היה לו בגלל? כאילו נוגעים בחברה שלו? לא נראה לי לא. נראה לי שרק רצה לקטות עד הסלסה, אחד לא יודע, באמת נראה לי, אני גם לא בטוחה שהיינו. לא הייתם. לא נראה לי. הם לא יצאו לתקשורת, הם היו, לא ראיתי בעיניים. לא בטוחה שהיינו, כי אם היינו לא בטוחה שהייתי לוקחת אותו לסלסה, את מבינה? כן. אני חושבת שהייתם. יכול להיות. אנחנו בעלי תמונה. תוכל לשחרר את האירוע? תשחרר אותה. לא, יכול מאוד להיות, ואז גם הוא אמר, מה, כאילו, אז אמרתי לו, אני רוקדת בעיקר עם אנשים שאני מכירה, כי לי יש קצת אישוס עם זה, הגעתי לאיזשהו מצב שאני כבר לא... גם אנחנו הפוכות. מה? אני רוקדת עם כולם.
זה גם נראית הנחה... אני חושבת, אבל אם היא הייתה חלק מהסצנה היום, היא גם הייתה רוקדת עם כולם, כי היא מכירה, היא תכיר את הרוב. לא בטוח, לא בטוח. גם בתקופה אני יכולה להביא לו, למה? אבל זה לא ממקום מתנשא. זה לא ממקום מתנשא. היגייני? ממקום היגייני? לא, כי... לא הבנתי את השאלה. כאילו שזה מגעיל, היא לא מכירה אותו, מה... לא, גם אנשים שאני מכירה היו לא הכי היגייניים. אז זה לא בדיוק. רק הייתי עם אחד או שניים שהם חברים, והם טעון שיפור בכל מה שקשור להיגיינה, אבל לא, זה לא ההיגיינה, זה לדעתי... אני אגיד את זה, ואני מנסה להישמע תנועה ולא מתנסה. לא, לגמרי. איך שאני תופסת ריקוד, ומה שריקוד עבורי, וגם כשאני מגיעה לסלסה, או, זאת אומרת, לרחבה בסלסה, אנחנו נהנים מזה, לדעתי, באופן שונה. למה? גם אתם עמדתם על במות, וגם אתם הופעתם, אבל אתם מצליחים ליהנות מהסושיאל דנסינג. הקפיצה שלי לתוך העולם הזה הייתה ישר לבמה, וזה מה מעניין מה שאתה אומרת. זאת הייתה המנת יתר שלי, זה היה הסם שלי, הבמה והפרפורמנס. נכון. הממיות, לרקוד ברחבה זה אחרת. לרקוד ברחבה זה לא הממיות, כמו גם כשאני רוקדת ברחבה, אני יודעת שאני מופיעה. לצורך העניין אם זה בהוואנה, או בקונגרסים. מאוד מוכר. אני סוחבת את עידן בוא לאמצע. אז זהו, אז אני מרגישה שאני מופיעה, וגם בהוואנה או בקונגרסים, גם כשהייתי מופיעה בקונגרסים בחול, הייתי מגיעה בתור טלנט, הייתי מגיעה בתור מישהי מהמדינה שלי, מישראל obviously representing, אבל אני יודעת שברגע שאני רוקדת ומחויבת לרקוד עם מלא אנשים, אנחנו בהופעה. אבל אם אני אעשה בחדר סגור, כאילו אני נהנית. אם עכשיו אנחנו נתחיל לרקוד פה, אני אהנה. אבל אני יותר נהנית מהפרפורמנס. לכן אני לא נהנית עכשיו לרקוד עם מתחיל, כי אני מרגישה שאין יותר... אבל ושהדרכת? זה דברים אחרים. גם כשהדרכתי, יש פה במה. כשאתה מדריך אתה על במה, אתה מופיע, אתה one or two man show, זה משהו אחר. אז אני יותר מכורה לפרפורמנס, וזה עוד מנה ועוד במה, ואז במה יותר גדולה, ואז בלהקה, ואז בסולו, ואז ברוקדים, וכל הזמן הייתי צריכה עוד... הצבת יעדים, הייתי צריכה עוד מהסם הזה, אתה צריך כל הזמן להגדיל את המינונים. אני יכולה להגיד שזה מאוד חסר. מה? הפרפורמנס, להופיע. וואו. אני יודעת על הבמה. אני אגיד לך מה, אני מתחבר למה שג'ולי אומרת. כאילו, העניין הזה של לרקוד עם מנהיל, אני גם חוטא בזה. אני לא רוקד עם כל אחת. לא. הרבה אנשים בסלסה והקהל הרחב שמכיר אותי, בצחוק, באים ואומרים לי, אתה מתנסה. סנוב. אבל אתה באמת סנוב. זה לא בא מתוך סנוביזם, זה בא מתוך עניין של באישה. תמיד לבטח, אני לעולם לא אמרו את זה. אוקיי, אבל בוא ניקח סיטואציה שאני עכשיו אחרי שיעור, והתלמידים מאוד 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 רוצים להיות קרוב למדריך, לא, זה משהו אחר. אחרי שיעור ברור, הם למדו ממני, הם שמעו. זה שונה. אבל אם את מגיעה, נגיד אם אני היום מגיעה להוואנה, ואני רואה תלמידים מלפני 10 שנים, 15 שנה, אני ארקוד איתם. אני ארגיש גם ממש רע אם אני אגיד להם לא. אז זהו, אז יש תלמידים שאני זוכרת עוד מהתקופה שהדרכתי עם תמיר וזה, אז גם אם זה אנשים שאני אגיד לצורך העניין, אני לא עכשיו החבר הכי טוב שלי, אז אני אובסלי ארקוד איתו, אבל בסוף כשאני מגיעה למועדון, אתם תראו אותי רוקדת עם אותם אנשים. אגב, אתם יודעים שבעצם מסתכם בעידן ועוד כמה. וטל, עידן ועוד כמה. אז תדעי שהרבה חבר'ה שרוקדים סלסה, והולכים לרקוד בחול, אומרים משהו על הקהל הנשי בישראל, שאומרים שהבנות מסרבות המון בישראל, ובחול כמעט לא מסרבות. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם, בחול לא נעים להם להגיד לא. בתור מי שרקדת הרבה מאוד זמן, אני די טובה, ברור, בסדר, נשים פה את זה לשולחן. עדי סגל, תודה רבה. אלופה בעיניי, רגע, אני רוצה להגיד סטופ עצור. סטופ כיבוי. לאנשים בסלסה, החדשים, הפרשים, האלה שמגיעים בעיקר לבצ'אטה, ולעשות קצת סנסואל, או דומיניקני, עם כל הבלבול ביצים, סליחה. אין לסוף. יש פה אנשים שבאמת הם בשורה הראשונה של הרקדנים בארץ בסלסה, באמת אחרת לא הייתי פה בחיי. וזה באמת הטופ אוף דה טופ, ואתם מדברים, זה אפילו לא, כי להגיד דינוזאוריזם זה מעליב, כי גם דינוזאורית, אבל זה לא דינוזאורים של הסלסה, זה מהחלוצים של הסלסה בארץ, ואני מאחלת לכם שתזכו לרקוד איתם מתישהו. וואו, תודה. קודם כל, אני אף פעם לא מסרבת, אני אומרת כן לכולם, לא משנה אם הוא מתחיל, אם הוא לא מתחיל, כי בסוף אני לא צריכה אתכם.
אל תעלבו, אני אפרופו שואו, אני כל ריקוד, לא משנה עם מי, אני בשואו. אני בעצמי. אני עושה חצב 3, 5, 6, ואתה עושה פה את הסיבוב, אבל אני עושה מה בא לי. עכשיו, אתם מסכנים, אני מרחמת עליכם, אז מחילה מכולם. אני יכולה להבין. מה שאני רוצה. כן, אני יכולה להבין. פשוט הרבה פעמים אני מרגישה שאני באיזה טיפול פסיכולוגי, אני כאילו... מבינה אותך. והוא פתאום, אני קוראת את השפת גוף שלו, והוא לחוץ. גם הרבה פעמים, כשרוקדים עם אנשים שהם כביכול חזקים לצורך העניין בסלסה, אני אגיד את זה בצורה כזאת, אני מרגישה שהם מנסים להרשים אותי. נכון. אנשים שיודעים לצורך העניין מי אני, ואומרים, טוב, אם אני רוקד עכשיו עם ג'וליה, אני אצטרך להראות לה. כאילו את הספינים. אני, זה עושה לי שנאת הספינים האלה, אלוהים. בדיוק, אני אעשה לך את הדוגמה עליי. זאת אומרת, כשהייתי רוקד עם שני תלמור שהייתה חוזרת לארץ, כן. הייתי אומר לעצמי, אתה חייב להוכיח את עצמך. אתה חייב להוכיח את עצמך. הייתי נותן את הלרקוד לבד רגע, יש עליי בריקוד סלסה, יש את הלרקוד לבד. הייתי תופס אותה במשך 3 דקות של ריקוד. ומבלבל לה את המוח. זה סיוט שלא ברא השטן. כי אנחנו נהנות מהמוזיקה, אנחנו נהנות מהגרוב. אגב, אני חושבת שאנחנו מאוד זהות גם מאוד מזכירות אחת השנייה בלי קשר. אני מאוד אוהבת חיצונית. חיצונית, גם היא קצת אוהבת אותה. שאני אוהבים את החלפה שלה. אלינו לפודקאסט. שהיא עמדה בניו יורק עם כל הזעם האנטישמי הזה בכל ה7 באוקטובר. שפו, אלופה ברמות. אז כן, אז אנחנו סובלות כשעושים לנו את זה, וזה גם מה שקורה בדרך כלל בקונגרסים ופסטיבלים, ואז מה שהייתי עושה, גילוי נאות, ואז לא ידעתי אפילו מה זה לשתות, אני התחלתי לשתות בגיל 29, 30, ופשוט הייתי משחקת אותה שיכורה. הייתי אומרת, אני לא מרגישה את זה. תתת לשבת. שקריסטוס לא ישמע, תבינו את הרמז, אנחנו לא אוהבות ספינים. הלילי, אבל למה זה אתגר? וגם לך, אם באים לעשות לך ספינים והם לא מסתובבים טוב, אז צריך... אני לא מסתובבת. כל מי שמכיר אותי יודע בדיוק שאני מסתובבת 3, גג 4, כאילו אם אני ממש בווייב טוב, יודעים. פחות 4. אבל רק בשלום. אבל את לא נורמלי, בסדר, זה... אבל בכללי, אם אני שואל אתכם בנות, אני הגבר היחידי פה, בכללי, הנאה מול תחרות, לא... הנאה, כאילו סושיאל, מול הופעות שואו. מה הייתם עדיפות? אני הייתי מעדיפה להופיע. להופיע, ברור. ואז לשתות משהו? וכאילו סושיאל דנסינג. לגמרי. כאילו, יש משהו מיוחד בהופעה. אתה בא בעיקר בישראל, בסצנת הסלסה, אפרופו סלסה או בצ'אט, כאילו, תראה, בסוף אנחנו חובבנים. בסדר? אנחנו לא הפכנו את זה למקצוע כמוך. אולי. לא הבנתי לשמה. אם את לא רוקדת בסופר עם קוסטרו ומקבלת את זה 120 שקלים לשנה. אני כבר לא עושה. היום אני אסרב להצעה כזאת. את היום היית מסרבת להצעה? של מה? של שואו? של שואו? אף פעם לא נסרב להצעה. זאת אומרת, אם הייתי הולך בסופר, היית אומרת כן. אז הנה, אני מציעה לה, מופיע. לא, רגע, אני כבר לא בגיל, שנייה רגע, זה גם עניין של גיל, דקה, אבל כשהיינו צעירים, אני, בעיניי, להופיע בכל מקום, לא אכפת לי. תנו לי רק קהל, אני צריכה רק מיקרופון, אני צריכה זה, וכאילו, אני אש על הגולש. אבל יחד עם זאת, יש משהו בהופעה שהוא כאילו כזה. אתה בא, אתה קורא, אתה תחת חצי שנה, אפרופו דרג הקונגרס, אומנם זה ייקח עוד קצת זמן, אבל כרקדנים חובבנים, אין לנו שישי, אין לנו שבת, היינו עושים חזרות מ-12 בלילה עד 4 לפנות בוקר, תקשיבי, כי היינו עובדים 6:30 בבוקר, הולכים לעבוד כרגיל, ואז אתה בא, מופיע, 3.5-4 דקות גג על הבמה, ואז הולך. אז עיקר האהבה שלי לריקוד, זה לא שואו. עיקר האהבה שלי זה לעשות כל חיים. זאת מה בא לי על הרחבה, בדיוק. עם הגבר או בלעדיו גם. אני רוצה להגיד הרבה פעמים שואלים אותי, למה את לא באה כבר? אפילו קיבלתי כמה הצעות לאחרונה, במיוחד אחרי רוקדים ואחרי הזכייה. קיבלתי הצעות להגיע לכל מיני מועדונים ולעשות כל מיני סדנות. ואז אמרתי להם מה המחיר שלי. ואז שם זה נפל. שם זה נעצר. זה נורא בעיניי, שאין קרדיט לרקדן כמקצוע פה בארץ. אז מה שאני רוצה להגיד זה שהיום אני מסרבת להרבה הופעות. נגיד היום עדיין יש אנשים נגיד השבוע התקשר אליי מישהו, תשמעי, אני לא מצפה שאת תופיעי, אבל רק תארגני לי את הרקדניות שיופיעו באיזושהי מסעדה שלה ביוקר בתל אביב, ויש לו תקציב, וגם אמרתי לו את הסכומים, ואז אמרתי לעצמי, לא בא לי. לא בא לי, הם בטח התלבשו באיזה משרד עם מצלמות, ולא יודעת, אז אני כן עדיין משגרת מה שנקרא רקדניות לבר מצווה בת מצווה, אבל זה, שוב, עיקר הביזנס פה על השיעורים. אבל שתדעי לך שאני חושבת שאפרופו רוקדים כוכבים, אני חושבת שמה שעשה מאוד מאוד טוב בתוכנית הזאת, זה שכאילו א' נתן לנו את המקום כרקדנים. נכון. לא רק כמקצוע גם. ברור. כאילו פתאום כל אחד
כאילו שהוא לא רקדן, הופך להיות רקדן. ותכף נדבר רגע גם על זה, אם כל אחד יכול להיות רקדן, אבל אני חושבת שיש איזה סוויץ' ויש איזשהו שינוי ביחס לרקדנים. אגב, אפרופו זה מתחיל אפילו בשמות משפחה, היה זם נורא גדול שאמרו... למה לא אומרים את השם משפחה? בדיוק של הרקדנים, נגיד היה לירן דנינו וג'וליה. כן. אחלה. אני חושבת שיש משהו שעשה את זה, ואנחנו כבר לא במקום של זילות. זאת אומרת, רקדן זה... אז האמת שקודם כל, כל מה שקשור לרוקדים כוכבים, זה ממש אחד לאחד העתק של הפורמט בארצות הברית, ושל ה-BBC, ואז בעצם אנחנו כפופים לכל מה שהם עושים. וגם אצלם בתור התחלה לא היו אומרים את השם משפחה של הרקדנים, ואז לאט לאט התחילו לשתף גם את השמות משפחה של הרקדנים, אז פחות תפס אותי, פחות פגש אותי. גם השם שלי לפחות הוא Standing Alone. אבל אדם... ג'וליה. להגיד שדווקא בהקשר של ההופעות והכסף, לא מעריכים רקדנים בארץ עדיין, לא מעריכים רקדנים בקליפים, לא מעריכים בתור מישהי שמחרה גרפת קליפים, בתור מישהי שרקדה בקליפים עד לא מזמן. וזאת הייתה התקרת זכוכית שרציתי לפרוץ. רציתי להגיע למצב שאני ממשיכה לעשות את מה שאני עושה, בווליום הכי גבוה, עם כמה שיותר הייפ סביב זה, ומרוויחה בזכות זה הרבה כסף. והיום, ואיפה זה התחיל? זה התחיל כשהתחלתי לסרב להצעות. ברגע שהתחלתי לסרב להצעות, התחלתי לקבל גם עבודות הרבה יותר יוקרתיות, הרבה יותר כאילו שוות. ואני רוצה להגיד שהיום הרקדנים סובלים, וזה בעיה. זו בעיה. אני אשכרה יכולה, אני בניתי את עצמי. מה, תזמיתית או כספית? ואם לא בנית את המעמד שלך, וזה לוקח שנים. אני עברתי בקליפים ובימי צילום של 17-20 שעות. זה עבודה סיזיפית. באמת, אני לא רוצה להגיד לכם באיזה סכומים זעומים, אבל זה נתן לי הייפ. לצורך העניין עבדתי עם הרבה מאוד שמות גדולים, עוד כרקדנית, עוד לפני שבכלל התחלתי לחרה גרף, הייתי רקדנית זוטרה, כמו שנקרא, אמנם הייתי בפרונט, אבל הייתי רקדנית שעובדת 20 שעות ימי צילום, בשביל כמה מאות שקלים. זה לאט לאט אתה בונה את עצמך, והיום אני במצב שאני יכולה להגיד לא. אבל יש רקדנים שממשיכים עם זה, כי מוכרים להם חלומות, כי מוכרים להם שזה, לא יודעת, יקרה להם מתי... טוב, ג'וליה, חפרת לנו, בסדר, הבנו את האירוע. זה בעיה, זה נושא רגיש. כולם רוצים להיות מפורסמים, וגם כולם חושבים שהם רקדנים, אנחנו נדבר על זה, יש לנו פודקאסט שלם באמת מי זה רקדן, בעיניי כל אחד יכול להיות. רגע, גם זה לא מונולוג שלך, בואי נעשה. בסדר, לא, פיניתי אני לא מאמינה שאמרת את זה, כאילו חתכתי את ג'וליה המלכה, ושאת עשית שלוש, יושבת לי פה. ג'וליה המלכה. בקרוב. אז ככה, אנחנו עושים שאלון מהיר, אני שואלת שאלות, נותנת לך שתי אופציות, את צריכה לתת את האופציה הראשונה שהכי מתאימה לך, אוקיי? אוקיי. למשל, נעשה דוגמה, מסיבת סלסה, אינטימית? אינטימית או הפקה גדולה? אני אוהבת הפקה גדולה. יפה. הבנו את הקונספט? כן. אפשר להמשיך. לא היה צריך להסביר. מה יותר מספק, ללמד או ללמוד ריקוד? ג'וליה אבואז. ללמד. ללמד? ללמד. כן. ללמד או להופיע? להופיע. יפה. שאת רוקדת ברחבה, שיר איטי או מהיר? איטי. סגנון ריקוד, סלסה או משהו אחר? קשה לי לבחור את הסגנון ריקוד, אבל זה כנראה יהיה סלסה. תשובה ממש לא טובה. ואנחנו נפתח כזה את הפודקאסט. לגמרי. זה לא, זה יהיה סלסה, זה גם באוטו, אם אני בדרך לאנשהו, אני כנראה עדיף לשמוע. זה הפשן. וחוץ מזה שעכשיו אני אעשה שיווק לבית בני, שאנחנו לא חברים לצערי, אבל מה זה האלבום המטורף הזה? ויש לו שם ביטים פסיכיים, ופתאום איזה שיר סלסה שהוא עושה עם מרק אנטוני, אם אני לא טועה. שלא סיימנו את זה, עידה. יש לו איזה קולאב מטורף, ואתה אומר, וואו, איזה כיף. זה תמיד יהיה סלסה, כמעט. התשובה היא רק במילה אחת. מה אני אעשה? היא לא יכולה. לרקוד סלסה על הופעה חיה או על די.ג'י שמנגן? משמע די.ג'י שמנגן. 19 דקות שיר או 3 דקות שיר? בדיוק. לא, זה לא 3, זה או 19 או 9, אז אני מעדיפה את 9. לגמרי. מה יותר חשוב, טכניקה או אנרגיה? יופה. יפה. עידן, יש לך שאלות? לפני הופעה, לחוצים או רגועים? לחוצים, פחד אלוהים שמור. כל הופעה, כמעט כל הופעה. אז אני שואל אותך שאלה, רגע נעזוב שנייה את העולם הלטיני בריקוד בזה, אנונימית או ידועה? מה שאלה? קבע, צריך להרים לעידן על השאלה. כמה נגיד. נכון. פעם זה היה ידוענית.
היום מתגעגעת לזה קצת. לא יודע חוב שלא מגזעים אותך. ברור. אתמול פעם ראשונה הלכתי בקניון, אחרי הרבה מאוד זמן, כי מיד אחרי הזכייה, זה קצת כמו, אלוהים יסלח לי על ההשוואה, אבל זה קצת כמו האח הגדול, אתה נמצא אני עשיתי 3 עונות, אתה כל היום בתוך הסטודיו, אתה אומנם מבין שעולים העוקבים, ואתה קולט שיש לך יותר קהל, אבל זה במספרים. אתה לא באמת רואה את האנשים, ואז רק כשאתה יוצא החוצה, אם אתה זוכה לראות אור יום, אז אתה קולט שפתאום מזהים אותך וקופצים עליך, ומיד אחרי הזכייה, אמא שלי ויוגב ואני הלכנו לקניון רמת אביב, כי רציתי לשתות קפה, כי התגעגעתי להיות בן אדם רגיל, ולא כל הזמן סביב מצלמות. אז אני רוצה להגיד משהו, אני לא מסכנה, אני מגשימה חלום, אני לא מסכנה, אני לא מתמסכנת, אני מתגעגעת לאנונימיות, לא, זה לא המקרה, אבל פתאום הגעתי לשם, וקפצו עלינו כמות אנשים, עכשיו אני גם עם יוגב, וגם יוגב בעצמו מפורסם, אז קפצו על יוגב, קפצו עליי, ופתאום היה לי כמו התקף חרדה, כי תחשבי שמהפריים שלי, מהפוינט אוף יו שלי, את רואה מלא אנשים שמגיעים. כן, זה מלחיץ. קרה לפזול, את יודעת מה קורה. גם ישראלים כפר תופסים אותך ביד, ובוא תצטלמתי, תעשי ברכה לבת שלי, תעשי ישראלים. אני רק מדברת על זה. אני רק מדברת על זה, הדופק שלי עולה, הייתה לי חוויה לא נעימה, תוך 5 דקות יצאנו החוצה, ואז לא חזרתי לקניון. ואתמול פעם ראשונה, מזה הרבה זמן, משהו כמו, כמה זמן עבר מאז הגמר, מאז הזכייה, משהו כמה חודשים. בקיצור, אתמול יוגב לא היה על זה, התפנו לי שעה וחצי, אמרתי עצמי, הלכתי להתמודד עם זה, והולכת לקניון, והלכתי לקניון, וזה עבר בשלום, אז תצטלו איתי בזה, אבל מתגעגעת מאוד גם לכלום, לשבת, לאכול במסעדה, ושימרח לך הכל על הפרצוף. אבל מצד שני, אם זה עוד רגע יגיע, אז זה יבאס אותך. סתם, לדוגמה, פתאום... אנונימיות? כן. אז זהו, אז בתחום שלנו אתה כל הזמן צריך... להיות בעשייה. אתה צריך כל הזמן להיות בעשייה. בלי קשר, אני בן אדם כזה שכל הזמן בעשייה, וברוך השם, תמיד דאגתי להיות במגמת שיפור. זאת אומרת, תמיד שהעקומה תהיה כלפי מעלה, ולא יהיה לי אפילו סתם... רואים את זה עלייך, את עובדת קשה. אני באמת קוראת את זה. זה בא עם הרבה הקרבה, אני רוצה להגיד, זה לא דפק לי בדלת. אם אני אפרוט את כל הקרבה שלי, אתם תבינו שיכול להיות שאתם לא הייתם עושים את זה, גם אם זה היה ניתן. מבינה? אז אני רוצה להגיד שכל הזמן אנחנו מנסים לשפר, וכל הזמן להגשים עוד חלומות, ואין מה לעשות, בסוף זה מה שמכניס כסף לכיס, וככל שאתה מגיע לאיזשהו סטטוס, שהמוניטין שלך, כמה אתה מפורסם, זה גם כמה כסף אתה מכניס בחודש. שוב, לא בכל מחיר, לא אכנס לכותרות צהובות, בחיים לא יתפרסם עליי משהו רע, בחיים לא יתפרסם עליי שום דבר שלילי, אני עובדת בלהיות נקייה, אבל בסוף זה היו תגובות לא טובות ברשת? לא, את יודעת, יש קבוצה בפייסבוק שנקראת רוקדים כוכבים מדברים על זה? מכירים את הקבוצה הזו? אוקיי. יש גם הרבה חבר'ה מהסלסה שנמצאים שם, אז זה מגניב. ואני לא ידעתי, כן? אני לא ידעתי על הקבוצה הזו, ואנשים שמביעים את דעתם על הריקוד, עכשיו הרבה מאוד אנשים מבלבלים את המוח, ואין להם מושג בכלל מה מדברים, כמו למה רוקדים סלסה על עומר אדם? זאת ביקורת שפעם קיבלתי כשהריקוד סלסה הראשון שלי עם לירן דנינו היה על שיר של עומר אדם. גם ברוקדים כוכבים בארצות הברית לא רוקדים סלסה על שירי סלסה, נדיר מאוד שכן, וגם אם כן זה חריג בסוף העונה. גם איך תביא קהל חדש אם לא תכניס משהו מיינסטרים. בדיוק, אז רק בסוף העונה כבר יכולתי לרקוד על אונדו סטרס. נכון. סליחה, רק בעונה השלישית. או בסוף בכלל רקדתי... משהו שהוא לטיני יותר. בלייב הראשון שלי עם דור, רקדתי על... הלייב הראשון שלי עם דור זה היה סלסה, זה היה על שיר סלסה פרופר, וכמעט לא אישרו לי אותו, ואני נלחמתי שיאשרו לי אותו. אני זוכרת, ממש התרגשתי, כי זה היה סלסה. נראה לי שזה היה... ריקי מרטין. פרוטה פרסקה. כן, פרוטה פרסקה, נכון. אז זה היה, נכון, לא ריקי מרטין. לא, יש לו, לא, אני רקדתי על, יש לו גרסה של, אז אני רקדתי על הגרסה של פרוטה פרסקה של ריקי מרטין. צילה איתי כזה. אז אני, כזה, איזה מלחמה עם יואב צפיר, אמר לי, מה פתאום, אנשים לא מכירים. ולמה, מאיר הזה? אוקיי, וכשלא מכירים. אמרת לו, אני לא מכיר את זה, אתה רוצה דברים שהם מכירים. הגזמתם. ואז רק אחרי שכבר היה מעמד, עונה שלישית, לייב ראשון, זה כבר אמצע עונה, אישרו לי את זה, וזה היה חריג. זה היה חריג, כבר רציתי סמבה, דודו בום. את לא תעשי עכשיו סמבה למגלנה. דודו בום יש בה קצת משהו שהוא סמבה. לא, הוא סמבה פרופר. היא אומרת, בגלל שזה מיינסטרים, אז... הכוונה שלא היו מאשרים לי מגלנה בחיים. יש לי שאלה, היה לך ניסיון בריקודים סלונים לפני שנכנסת לרוקדים כוכבים? לא. ואני כל הזמן מרגישה כמו... לא צריך להסביר, להיות הבן אדם, הסבתא הזו, ברוקדים כוכבים שאומרת, חבר'ה, זה לא רומבה.
תקשיב, me tell you something. בדיוק, אבל רוצה להגיד לך משהו, בסדר? רגע, אני רוצה לענות לו, אני רק רוצה עוד עידן, שגם סלסה, לא, סלסה שלנו. ברוקדים. אני מבינה גם את זה, אבל את יודעת, פעם שהיינו רוקדים, היינו מדריכים בפוקוס, פעם היו אומרים, יש סגנון קובאני, יש סגנון LA, יש סגנון ניו יורק, הנה המוזיקה של ניו יורק. תקשיבו, הסלסה, הסצנה, בוא נודה על זה, היא קצת בדעיכה, הבצ'אטה פה ככה כובשת את העולם, באיזשהו מקום כולנו נמצאים על אותה רחבה. כאילו הגיע הזמן קצת רגע, לא לדבוק בזה שיר קובאני, זה שעלו סופנים, סגנון סלסה, לא, דיברנו דווקא על הריקודים הסלונים, אז דווקא בזה אני נוגעת, שבריקודים הסלונים אנשים לא יודעים את זה, אבל זה בעצם גם רומבה, גם טנגו, גם פסדובלה, זה הכל תולדה של האדם הלבן שהגיע ופשוט יישר את הכל למעלה. בפסדובלה זה פלמנקו, זה ריקוד רחוב צועני, ברומבה זה רומבה, אנחנו יודעים מה זה רומבה, תעשו שיעורי בית, מי שלא יודע. מה זה רומבה באמת? צ'אצ'ה זה לא הצ'אצ'ה שרואים, סמבה זה לא סמבה, זה סמבה ברזילאית, בפרלות בברזיל, בקרנבלים, כל הדברים שבעצם רוקדים היום, חוץ מלמעט האירופאים, שזה ואלס ופוקסטרוט, אבל גם פוקסטרוט, וכל הסגנונות האלה הם תולדה של צ'רלסטון, וכל מיני דברים הרבה יותר רחובים, שתמיד הגיעו מהאדם השחור, והיותר שפוף, נקרא לזה ככה. ובחיים שלי לא רקדתי ריקודים סלונים, מה שקרה זה שקיבלתי הודעה, רקדתי את כל הסגנונות הלטינים, אבל לא באמת בצורה מקצועית. בטח לא להיות מנטורית של כוכב ברוקדים עם כוכבים, זה היה מטורף. ואז הגיעה אליי הודעה, היי, יש רוקדים עם כוכבים, זה חוזר לטלוויזיה, בעונה הראשונה. את יודעת לרקוד ריקודים סלונים? חברה רשמה לי. אמרתי, בטח. או שכן. אני יודעת לעשות. לא, אמרתי, מיכל חיים לא, אבל את מכירה אותי, אני גם אם צריך, גם פולקלור גרוזיני אני עושה, הכל טוב. הכל טוב, טוב, תקשיבי, המפיקה מדברת איתי, בואי לאודישן. ואז דיברתי עם אנסליה, שמבחינתי היא המאמה של הסמבה בארץ. איזה מלכה. ואז אני אומרת לאנסליה, שהיא מבחינתי ממש כמו אחות גדולה בסצנה, בגלל תמיר, הכרתי את זה. אמרתי לה, אנה, את לא מבינה, יש לי אודישן לרוקדים עם כוכבים, אמרתי, מה? את חייבת ללכת? את ראית מכל הידקה של הברזילה, את חייבת ללכת. אמרתי לה, אנה, תגידי, את השתגעת? אני כאילו, לא. אני לא רוקדת את כל הדברים האלה, הם נורא ספורטיביים, זה אלופי העולם, פעם 13-14, אלופי אירופה, אלופי התחת שלי. ואז את אומרת, אני אלך, היא אומרת לי, את חייבת ללכת, היא ננעלה איתי בסטודיו, היא עשתה איתי חזרות על קטע סולו שלי, כי זה היה חלק מהאודישן, והיה לנו המסע קומטה שעברנו כדי להתקבל, להיות רקדנית ברוקדים עם כוכבים, הוא משהו כמו חצי שנה. וואו. זה כמות אודישנים, אני אומרת לכם, לסיירת מטכ"ל יותר פשוט להתקבל. זה תכף לנו סוד, גילוי נאות. כן? אז זה אודישנים נון-סטופ, אתה עושה אודישן על אודישן על אודישן, ואז בוחנים אותך גם ביצירה שלך, של הכוריאוגרפיה, אתה מגיע לאודישן שאתה צריך תוך חצי שעה לבנות 2 כוריאוגרפיות, נאמברים שלמים, וללמד את הפרטנר שלך, והוא מלמד אותך גם 2 נאמברים שלמים בחצי שעה. כוכב? לא, שנבחנים. בקיצור, סיוט, וברגע שקיבלתי את הכן, תוך כדי גם אובייסלי התחלתי לעשות שיעורים פרטיים, ופשוט הכשרתי את עצמי לאט לאט. אני עדיין הברווזון המכוער. אתה אנדרדוג, אבל שתהיה הרבה. את ניצחת מקום ראשון ברוקדים וכוכבים, ג'וליה. והיא משלנו. ממש באמת שבשבילי זה לא מובן מאליו, אבל גם עובדים קשה להגיע לזה, אין ספק. קראתי את התחת. רגע, גילוי נאות. כל הכבוד לג'וליה. בסדר, יש פה אנשים שהופיעו. למה אתה מרימה? אבל רגע. יש פה אנשים שהופיעו לפניך ורוקדים כוכבים. די, עם תמיר משהו, עם שרון חזיז אולי? לא שרון חזיז. עם מי? לא, שרון חזיז הכוכבת. עם מי הוא רקד? לא, אני אגיד לך. לא, מדברים על... בעונה? כן. כוכבים תוכנית. ואותנו לא עשו את זה. לא, מה שקרה, רצו להכניס בעונה הראשונה זה לא היה. היה קנס. אנחנו מדברים על של פעם, לא יודע של פעם. 2007. שתמיר רקד. תמיר רקד. בוא, תמיר נשמה, אני מאוד אוהבת אותך. ברור שהוא הופיע איתנו. לא, יש את הכוריאוגרפיה. הוא היה רקדן, חבר'ה, תמיר סבבה. הוא היה רקדן עם, ברור שכן, עם ברח לי... לא, אני אסביר לך מה היה. בוא נעשה סדר בבלגן. מה שקרה, פנו היה בעונה הראשונה, היו רק סלונים. לא היה סלסה, לא היה כלום. אני חושב, ואז הם הבינו משהו חדש. נכון, מה? הסלסה? זה משהו חדש שהכניסו מארצות הברית, הכניסו קצת יותר דברים, כי רק סלונים... בדיוק, קצת גם את הסגנון הרחובי הזה. שזו הסגנון שאני שם. בדיוק. אז אני חושבת שבעונה השנייה, לקחו אותנו כמנטורים.
בעצם, היינו מנטורים מאחורי הקלעים, כל המדריכים שהיו אז, זה היה לטינו דל מונדו, זה היה DNA, היו פה עוד כמה, ואנחנו הצטוותנו בעצם לזוג. לעזור. לעזור להם, בדיוק לכוון אותם. אז אני הייתי מילנית לוי, ועם דני סימן אותו, אז הוא היה, אז כל אחד מאיתנו היה עם איזשהו מנטור, ועבדנו אותם בעיקר מאחורי הקלעים, לא עבדנו איתם און קאמר, וגם עשינו את זה בהתנדבות, אפרופו תקציב או לא תקציב, כזה או אחר, אבל כאילו הפיימנט, התשלום היה זה שנתנו לנו להופיע בפריים טיים. אז היינו נתפים בחינם. כאילו, בחינם? זה תשלום טוב. הזוי, לא, כאילו, לא. זה היה הזוי. אנחנו, וואו, סוף סוף אנחנו רוקדים, כאילו, עצם זה שאנחנו בדיוק מוכרים אותנו, אז הופענו באמת בפריים טיים. היינו 5 זוגות, נכון? 5 זוגות. 5 זוגות. זה 2007? 2007, כן. יש לנו את הסרטון הזה בפייסבוק. זה פשוט נפלנו כאילו ברוקדים מכוכבים. עשינו רוקדים. ולא תמור, עשינו... דרך אגב, אני חייב לציין לאורח עדיחי בדרך את עדי סגל, שהיא הכריחה, ולא אמרה, ניקח רק מלטינו דל מונדו. היא שילבה את כל בתי הסנטר בארץ. כל הכבוד. איזה אלוף. היה שיתוף פעולה הראשון בארץ לרקדנים. רגע, בוא נדבר על דברים מעניינים יותר. מה עם יוגב? יוגב, ברוך השם, ברוך השם. מתי החתונה? מה זה לא קשורה? מתי החתונה? לא. מה תלבשי? על זה. מה תלבשי? אנחנו לא מדברים על זה. למה לא? כי זה היה סיפור. לא, אז בואו נעשה... נעשה כאן. לא, כמה שאלות. אי אפשר. לא, אני אסבור. קט. בסדר, כמה שאלות קטנות. לא, שרון, כל טוב. בסדר, את לא צריכה לקום על זה. אפשר לחתוך את זה בעריכה. היא לא רוצה להיכנס. לא. בסדר, שאלה קטנה על יוגב. לא. היא רוצה שלא, שרון. כי זה מה שסגרנו, את השרפה שלי. בסדר, אבל שבי, את יכולה לשבת. כמה פזה, אל תבעלי. אל תשאל, אנחנו לא נכנס את זה. אנחנו נוציא את זה, צמחי על ילד. די, אורי, לא שזה סתם. את לא, הבנתי, לא הבנתי. אני רוצה. בין אלופה, אני לא... הופה, יש לנו פה רילס, חברים, לפעם הראשונה שיהיה קלוזר בבקשה לידת. לידה לב עליו. תיאדור, אני חד פתאום. שגם אני לא יודעת. את לא יודעת. למה? אבל אני לא... אני אעשה לך מודע לזה, זורם, בסדר? תתאר. אתה שמת? אני כל כך מצטערת. אז לא מבינה שאני שונא נתואה מראש. אחד הדברים שהכי... איזה אלופות. אין, איזו מתיקה, אין. סע. איך הדברים שקשורים למתיחות, אני תמיד כאילו, קשה לי, כי אני רואה את הצד שנמתח, ואני אומרת, לא. זה נקרא very sensitive people. ממש, יש לי אמפתיה בצורה מגעילה. אני אלך עם זה כל היום, עם הפרצות שלו. אל תדאגי. אני הרוב עושה את זה לא. אני לשאול שאלה, כאילו, שמטרידה אותי. אז זהו, לא, יש לי שאלה שמטרידה אותי. כן. אני רוצה לשים את הדברים פה על השולחן. כשאנחנו רוקדות, או כשאת רוקדת, נעלה עקב או נעליים שטוחות? תחשבי איזה. איזה סגנון. לא משנה. לא. רגע, ברור, סלסה. תחשבי טוב. קבע. לא, אני יודעת שרצית שאני אגיד איזה, אני אגיד לך מה הסיפור, אבל השאלה, היציבות. לא, בכלל להפך, אם אני רוצה יציבות, אני יכולה עם סניקרס, פשוט אני, ברוך השם, בורחתי בכל הסגנונות. אז יש לי להוריד את הפאניקה על הרצפה, מה שנקרא, יחפה, אם זה במודרני או בהיפ-הופ עם הסניקרס, אני מרגישה את הרצפה, מה שאת חובה, אני מורידה את הפאניקה הזאת בהיפ-הופ, ואז... זאת אומרת לי להתחיל לרקוד היפ-הופ. כן, אני כאילו, אני מצליחה ליהנות מכל העולמות, אז אני פשוט עולה על עקב והופכת עוברת לליידים. אם עכשיו את באה לערב של 4 שעות לרקוד עקבים, גם אני. אני על עקבים. אני מרגישה שזה מוציא ממני משהו אחר. אבל שוב, טוסיק ברווזי. טוסיק ברווזי גם בהיפ-הופ, זה לא... בדיוק. כן. כן, אבל יש משהו שאת גם ככה צריכה להיות על הקריות שאת רוקדת. אני צריכה לרקוד, אני לא יכולה להיות לא יכולה. טוב, עברנו את העניין הזה, עקבים לעקבים, מעניין שאתם מדהים אצלנו. סמייל? אני רוצה לשקע שהיה לי לקראת סיום. לקראת סיום. רגע משמעותי, בעולם הסלסה שלנו, בעולם הסלסה, כאילו, מה שאנחנו מכירים אותך, עד היום. היום את מגיעה בשביל הפאן שלך למועדונים. אבל היה לך תקופה שאנחנו מכירים, מאז שאנחנו מכירים אותך, שהיית יותר בסלסה, זה היה כאילו החיים שלך ועם הבן זוג. מה הרגע המשמעותי שלך? שאת זוכרת עד היום, לוקחת אותה איתך. אני יכולה להגיד שקודם כל המופע עם תמיר, עם ארק אנטוני, מה שאמרתם, שזה נראה לי המופע הראשון שבנינו, אני לא בטוחה. אבל מה שכן, כי זה ממש צרור. אני זוכרת שזה היה פעם טוב. על הסטאיה, כן.
כן. אז שלא נשלם למרק אנטוני זכויות יוצרים על זה ששרנו זכות טיבו. pero cuando la majora. כן, וואי, איזה שיר, זה פשוט שיר מצמרר. למשל, שיר שהייתי מתה לרקוד ברוקדים, על איזה רומבה רצינית. זה קשוח, אבל זה קשוח. אגב, זה קשוח גם ברקדני סלסה, כי זה לא סלסה, זה לא צ'אצ'ה, באיזשהו פה זה לא שיחה בצ'אטה, באיזשהו זה רומבה, וזה משהו באמצע כזה, כן. אני יכולה להגיד שברגע שהתחלתי להופיע עם תמיר בחול, והגענו למיימי, אמרתי, פאק, אני במיימי, שלי לי כסף להגיע לשם, להופיע, כאילו זה רציני, ואני ותמיר כבר אז, אגב, לא היינו כבר זוג, והמשכנו עדיין להופיע, ואז גם הייתי, תמיר ואני היינו פרזנטורים של קונגרס הסלסה, והגעתי לקונגרס, ופתאום קלטתי שכל הכניסה מלאה במלא רולאפים שלנו. זה היה כמו סיוט. זאת גם תמונה שלא ממש אהבתי. לא הייתם בשער של קונגרס? אתה היית, וישו את זה עד היום את הרולה בבית. אני רק רוצה להגיד מי הייתה המפיקה שנתנה כן לתמונה, כדי שעידן יהיה בזה של הקונגרס, זה לא אני, זה ליאור פטל. אז הגעתי לקונגרס, הגעתי למלון, שאני לא זוכרת, נראה לי ליאונרדו כזה איפשהו. ליאונרדו קלאב. ליאונרדו, כן, אני זוכרת כי יש את הציורים של דה וינצ'י. אז יש לי זיכרון צילומי. ואז הגעתי וראיתי המון רולאפים. אני לא יודעת למה היה צריך להדפיס כל כך הרבה רולאפים שלי ושל תמיר, ואמרתי, וואו, כאילו... לא, אבל ג'וליה, יש בך משהו, א', את מאוד מאוד יפה. את מהממת. יש מלא בנות יפות, תודה רבה. אבל תקשיבי, בסוף יש... אני לא מרגישה שהוא, הפשן שלו, שהלב שלו יוצא החוצה, ויש רקדן. נכון. רואים את זה בתמונה. וואו, זה מטורף. אבל זה הרגע המשמעותי שלה? זה היה הרגע המשמעותי שלי, כי הרגשתי שזאת הייתה דריסת רגל בקצב מאוד מאוד מהיר. אני לא מאמינה בלאט לאט. אני לא מאמינה בלשחות עם הזרם, אני מאמינה תמיד לעשות בדיוק הפוך. לפעמים זה גם עולה לי בדברים, אבל בשבילי זה היה כמו איזושהי חותמת של, אוקיי, you did it, את בטופ כרגע בסצנה, ואת עשית את זה ובקצב מאוד מאוד מהיר. ואז שם הבנתי שאני יכולה להמשיך לשלב הבא, להמשיך לחלום יותר גבוה, יותר למעלה, כאילו כבר עשיתי את זה פה, די. מהמם. גם לא משלמים מספיק. לא משלמים בכלל. סליחה, מה אני אעשה? אתה לא משלם מספיק. תשלם לי, אני אבוא. גם לי. אני גם אפילו נופיע. ואפילו נופיע כולנו. לא הבנתי. בוא נעשה הופעה עם ג'וליה שאת. ג'וליה, מה קופאת בנות? למה אני בעד גם עם בנות? תקשיבי, רק... אבל סליחה, להסברם שאני עושה דרג. אני הופעתי כאישה. בוא נעשה סלייט, באתי מובמנט, זה כאילו, כזה, לא... אני חושבת שאפשר לשלב את הכל, ואני יותר מזה, אחד הדברים הכי קשים בסצנה שלנו, אני קוראת את זה שלנו, של הסלסה, וגם בסצנה של הריקודים הסלוניים, ובכללי בסצנה של רקדנים, ואני חושבת שזו הסיבה שאנחנו עדיין למטה. אני אומרת, אנחנו הרקדנים, עדיין איפשהו הסצנה הזו, העולם הזה קצת, מדונה קוראת לזה dog's life. רקדנים הם חיים של כלב. הם אוהבים אותם קצת, ומעריכים אותם קצת, אבל הם לא מקבלים באמת את ההוקרה. אני חושבת שזה בגלל שנאת חינם, אני חושבת שזה בגלל חוסר פרגון, אני חושבת שזה בגלל הרבה לשון הרע, מישהו עולה לבמה ואתה, כן, אבל הבנגד שלה לא משהו, איזה מספיק אבנים, אוי, זה מנצנץ מדי, או, רואים אותה תחת מדי, וואי, הטכניקה שלה. וואי, איך הייתי רוצה להיות היא? Exactly. אז אני באמת חושבת שאם יש משהו, למה אני אומרת את זה? כי אמרתי לעצמי, איזה מגניב עם כל הדינוזאורים, כל החלוצים של הסלסה היו עושים איזה מופע ביחד, אבל אני יודעת מה יקרה בחדר הזה, ואני יודעת, אפילו שאנחנו כבר כולנו אוברית וכבר הרבה יותר מבוגרים. אני חושבת שאצלנו זה לא היה מגיע. ברור שלא, שרון, כל פעם שהייתי עושה כוריאוגרפיה, היית מפריעה לי כל פעם מחדש. בואי נתראה, האמת, יש לנו סרטונים כזה. תקשיבי, אני הייתי בת צורח, תסתדרו, תבואו, תלכו, תעמדו, והיא הייתה עושה הייתי צוחקת בדיעבד. לא, אחת בלב גם. נכון. אני רוצה להגיד לך שיש היום הרבה רקדנים שחוו אותי, היה תקופה שעשיתי עם תמיר להקת סלסה או להקת היפ-הופ, גם הופענו בבלגן נראה לי, ואני מורה קשוחה מאוד, אני ברור, אי אפשר אחר כך להגיע לסטנים, אני שיר לשחק לכולם. אני רוצה, בדיוק, כן. אבל זה, ואתה יודע מה הכי מגניב? אני זוכרת היה לי הרבה אינטריגות עם כל מיני אנשים, את קשוחה מדי, את זה, והיה משהו בניצחון של רוקדים, שאני עושה להם האק. בדיוק.
הנה, זה בדיוק מה שדרוש, ומי שלא מוכן לקחת על עצמו מי שלא מוכן לקחת על עצמו את המרות, מי שלא מוכן לקחת על עצמו את העבודה הקשה, יישאר שם. יופי, מרימה לי נהדר. כן. כל מי שאי פעם חווה את הצרחות מסגל, זה בסדר. ולא מעט אנשים. אתם מה שאתם זכותם. בזכות סגל. בדיוק. שלא, ולגמרי צודקת. עליי. וואי. עדיין לא מאוחר. אני נוראית. אבל תביאי, גדלת ילד בית ספר, זה כאילו כל כך קלאסי. היא נוראית, באמת. אבל ככה צריך לעבוד, כאילו, אתה יודע, לדוגמה, כוריאוגרפיה. יש לי שיר, יש לי את הכל בראש. כאילו, רק אל תפריעו לי. את תעמדי פה, אתה תפריע. תראי לך מה קורה ברוקדים, שהכוכב שלך בערך בחצי העונה מתחיל כבר, הוא כבר צובר ביטחון, הוא כבר מבין איך בונים ריקוד, הוא כבר מבין איך את בונה, ופתאום יש לו מה להגיד. וכזה, וכל מלפפון קטע גנן. יש לא, כי חשבתי, חשבת. לא, סתם, אנחנו לא ככה, תמיד בטוב, אבל זה מאתגר, כי יש לך איזשהו ויז'ן, וברוקדים, אגב, זה מאוד מאוד מסובך, כי מגיעים הרבה פעמים הפקה, ומסתכלים על הריקוד, ואומרים, אוקיי, ברוך השם, זה לא קרה לי הרבה, אבל זה קורה להרבה מאוד מנטורים. זה קרה לכמה מנטורים שאני מכירה באופן אישי, שמראים את הריקוד. הרי אתה לא יכול לעלות על הבמה בלי להראות קודם. צופים בריקוד שלך כמה פעמים, כמה סשנים שלפני, ומתקנים, ואומרים, אוקיי, פה תפתחו קצת, פה תעשו קצת. שואו, כדי שזה יהיה טלוויזיה. היו כמה זוגות כאלה. אגב, מישהי שכולנו מכירים, לא חשוב שמות, שפשוט גנזו לה את הריקוד, אמרו לה, לא רק שזה לא טוב, עכשיו זה שבועיים לפני העלייה לפרקט, את צריכה להחליף את הכל, מחליפים שיר, מחליפים סגנון, מחליפים בגדים, וזאת מישהי שהיא כבר, יש עליה. שוח. כי לא כל אחד יכול, אבל תקשיבו, לא כל אחד יכול להיות כוריאוגרף, בואו, כי לי זה מקצוע פסיכי. לא כל רקדן טוב, לא כל רקדן טוב הוא מורה. בואו נפריד, יש רקדנים מדהימים והם חרא של מורים. שיש חרא של מורים. את זה את ולא אנחנו. נכון. יש רקדנים מדהימים בסצנה, יש רקדנים מדהימים בכלל, בכל העולם, בכל מיני סגנונות. לא כולם מורים טובים, מורה ומנטור. זה אישיות, זה מישהו שיודע... זה מקצוע ומקצוע. צריך להיות, אבל לא מהמקום של האימון האישיות. צריך רגע לראות משהו שלם. אז לדעת לזהות למה את טועה, למה את עושה משהו לא נכון, זה ממש ניתוח של המוח, ונדיר שיש גם רקדן וגם מורה. זה באמת קשה לי. אימנות מאוד מאוד חשובה. על עבר כוריאוגרפיה. אפשר להיות רקדנים מדהימים עם כוריאוגרפיה לא טובה, זה לא מוציא אותך באופן, אין מה לעשות. ומנגד יש כוריאוגרפים מדהימים, אני מכירה כמה, אני לא אגיד את השמות, כדי לא לדבר באוכריהם, אבל יש כוריאוגרפים שאני מכירה, שהם וואו, הם לא רקדנים טובים, הם לא היו אף פעם. זה לא אני, כן, את לא מדברת עליי כמובן. אני יכולה להגיד מדהימה, את יודעת כמה פעמים, כל פעם שאני בסלסה, אני אומרת, אחי, חיים, אני לראות את החוקד. עליי. אז אני, כאילו... זהו, חברים, אנחנו הגענו לסוף התוכנית, אנחנו רוצים להודות לג'וליה, אנחנו מקווים לראות אותך כמה שיותר. תודה שלנו, זה סלסה לראות אותך יותר. בוא נשים מוזיקה. תודה שבת. אני רוצה להגיד משהו חשוב לסיום, בגלל שזה פודקאסט של רקדנים, ואני מרגישה שזו המהות שלי, זה הקעקועים שלי, זה הנשמה שלי, זה הדם שלי, זה ה-DNA שלי. אני רוצה להגיד לכל מי שרוקד, לא משנה איזה סגנון, בין אם זה בסצנה, בין אם זה בצ'אטה, בין אם זה... רציתי אגב להגיד משהו על הבצ'אטה, שזה חשוב. בסדר שכל העולם עכשיו הפך להיות מאוד מאוד סליזי ומאוד מאוד מיני, וכולם עכשיו הרבה יותר חשופים וטיפה פחות צנועים. אנשים מגיעים לפעמים לעולם הריקוד לא מהסיבות הנכונות. אז א', בואו נבדוק את הסיבות שבגללם אנחנו יוצאים מהבית ונכנסים למועדון סלסה, וככה כולנו נהנה יותר. זה דבר ראשון, וגם בחירת הסגנונות. עזבתי את הסגנון הזה, אני עברתי לסגנון הזה, אז אנחנו כנראה לא... נכון. ולגבי העולם הריקוד באופן כללי, בגלל שיש לי את הזכות לשבת פה ולדבר בעיקר על תחום הריקוד, הלוואי שכמה שיותר יצמחו, הלוואי שכמה שיותר יגדלו, תעבדו קשה, זה דורש הרבה מאוד הקרבה, זה דורש הרבה מאוד עבודה קשה, אבל הכי, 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 הכי חשוב בהצלחה, לצורך העניין, כי מסתכלים עליי וצופים, תני לי טיפ, להיות בן אדם טוב, לא להסתכסך, לא לריב, לא לרחל, לא לשון הרע, לא להיות זבל של בן אדם. זה הטיפ הכי טוב שיש לי בכללי בחיים, אבל בריקוד בפרט. אגב, ג'וליה, אם מישהו רוצה לבוא לרקוד אצלך, אפשר?
איפה? אפשר, כן, יש לי סטודיו, יש לי בית ספר לריקוד, XOXO דנס אקדמי, זה בצפון תל אביב, בית ספר מגיל 3 ועד 120, כל הסגנונות, אפשר בכיף, באהבה. ממש תודה שבאת. ממש, שפינית הזמן, ממש תודה, בהצלחה, בהצלחה, מחזיקים לך אצבעות יפה.